אנחנו צריכים להגיד תודה לקדוש ברוך הוא על הגשם, גשם הראשון. אז היום נלמד על הגשם, עניינים של גשם. מה זה גשם? גשם ראשית כל, אם אתה תשים לב למילים שאתה אומר, משיב הרוח מוריד הגשם, יש בזה משמעות מעניינת. רוח זה רוחניות, כן? גשם זה גשמיות. כשאתה רואה את הגשם, אז יש כאן משיב הרוח ומוריד הגשם. מחזיר את הרוחניות ומוריד את הגשמיות, אם אתה מתבונן בחסדי השם של הגשם. אז לכן חשוב לשים לב שגם המילים האלה, אף על פי שהמילים הפשוטות זה רוח, wind, גשם זה rain, כן? כן. פה זה, יש לזה עוד משמעות, רוח זה spirit וגשם זה materialistic. כאילו, הקדוש ברוך הוא אומר לנו, וזה בנוסח של התפילה, אולי, אני לא יודע אם חז"ל התכוונו לזה או לא התכוונו לזה, אבל לכל פנים, בוודאי שיש לזה את המשמעות, שגם תוכניות יש בגשם. חז"ל אומרים דברים גדולים מאוד על הגשם, אנחנו קצת, חז"ל אומרים ככה, גדול יום הגשמים כיום שניתנה בו תורה. מה הקשר, מה השירות? אני חושב ש... אולי את זה אני רוצה לנסות להבין, מה הכוונה. אז ככה זה, גדול יום הגשמים כיום שנברא בשמיים וארץ, גדול יום הגשמים כיום שניתן בתורה, בלשון הגמרא במסכת תענית. זאת אומרת, דברים גדולים מאוד על הגשם, ולכן כדאי ללמוד קצת מה זה הגשם. האמת היא ככה, שכמה יש דברים מעניינים. בספר בראשית, שקראנו השבת, כבר כתוב על הגשם, דברים גדולים, מה כתוב? ואדם עין לעבוד את האדמה, אומרים חז"ל, לא ידע תורתם של גשמים וגשם, כל זמן שלא יודעים מה זה גשם ואין גשם. הכל מחכה לאדם שיתפלל על הגשם, ואז ירד גשם, ואז יהיה הכל. ככה חז"ל מדברים על הנקודה הזאת. אז בואו ננסה קצת להבין מה זה הגשם. ראשית כל, יש דבר מאוד משונה בגשם, מאוד מאוד משונה. מה משונה? שכל העולם מזכיר משיב הרוח מוריד הגשם בארץ ישראל. זה דבר ראשון. דבר עוד יותר משונה, שכל העולם חוץ לארץ מתפלל לפי בבל. בדצמבר. מה פתאום? זה דבר מעניין פה. זה מאוד מעניין. יש לנו כאן כמה נקודות להסתכל. זה בהחלט מעניין. כל עם ישראל מתפלל לפי הגשם, משיב הרוח, מוריד הגשם, מזכיר את הגשם, כל העולם. זה מראה על הקשר של עם ישראל לארץ ישראל. זה אחד, זאת אומרת, כאילו מזכירים ליהודים תזכור את ארץ ישראל. דבר שני, יש כאן עוד משמעות. הגשם בא לעולם בזכות ארץ ישראל. אז אנחנו אומרים ככה, אף על פי שבחוץ לארץ יש מקומות שיש הרבה יותר גשם לבדנים אחרים, אבל הכוח הרוחני שמוריד גשם לעולם, למה? יש דבר מאוד מעניין, מאוד מאוד מעניין בגשם. יש מחלוקת בגמרא מאיפה בא הגשם. אחד אומר מהאוסיין. כן, באוקיינוס? או מן השמיים? מהספייס. לא, מהשמיים זה לא בא, זה בא מהספייס. ככה לא. מה זה מהשמיים? זה הוויכוח שלא הבנו, תמיד ידענו חשבנו כמו של רבלזר. רבלזר אומר שהגשם בא מהאוסיין, איך? הקדוש ברוך הוא עשה שהמים, יש לו שני דברים. המים דברים מאוד מעניינים. הוא נהיה קל פעמיים. כשהוא נהיה חם מאוד, הוא נהיה קל. וכשנהיה קר מאוד, הוא נהיה קל. אנחנו עוד נצטרך לדבר על הנס הגדול של המים. אבל איך יש גשם? מאוד ציין, מאוקיינוס, איך בא גשם מאוקיינוס. המים נהיים עדים, סטים, ונהיה קל, אז זה עולה למעלה בגלל האטמוספירה יותר כבדה מהעדים, והעדים עולים למעלה, מצטברים למעלה, ואז הם מתקררים ויורדים בתור גשם. אז לכאורה כך ידענו את כל הזמן שגשם, ולא הבנו מה רבי שאומר, רבי שאומר מן השמיים, לא הבנו מה זה. מה קרה? בדקו את הגשם, הגשם בדיוק חצי בא מהספייס, מהכמת. אתה יודע מה זה, שהכמת זה כולו קרח? כן, קראתי... כולו קרח. קראת את זה. אז זהו, חצי בא מהשמיים, מהספייס, מהחלל, וחצי בא בדיוק 50-50 אחוז. זה מה שהמדע מצא. מה אני הוספתי על זה? אני הוספתי הוספה קטנה מאוד, אבל היא מאוד חשובה. אם כל הזמן בא מים מהחלל, למה אין כאן פלאוד? למה אין כאן מבול?
מוכרחים להגיד שבדיוק אותו יש סטופר לקדוש ברוך הוא. אותו כמות שהולך לספייס, חוזר לספייס. זה פלא, זה השם, זה הנס הגדול, זה כמו מתן תורה. לראות את הקדוש ברוך הוא דרך הגשם, זה אחד הדברים הנפלאים. לפי החשבון הזה שאנחנו הסברנו עכשיו, זה הרי מדהים, בדיוק אותו כמות שהולכת לחלל חוזרת דרך המטאורים של הקמת, הקרח של הקמת נופל לתוך כדור הארץ ובנייה הסדים, וזה נכנע הגשם, אז 50-50 אחוז בדיוק, כל פעם. זה לא פנטסטי לראות את הסטופו של הקדוש ברוך הוא. כי אחרת היה צריך להיות כמו בול בארץ, כי כל הזמן בא מים מהחלל, היה צריך להיות כמו בול. אלא מה? מוכרחים להגיד שזה אותו כמות עוזב את הארץ ישראל, את כדור הארץ. וזה אני חושב אחד, אז יש לנו כאן כמה דברים נקלעים בגשם. הדבר הראשון שאמרנו כאן זה שמבקשים גשם לפי ארץ ישראל. שדבר שני משונה מאוד, שצריך לבקש גשם לפי בבל. זה אבסורד גדול מאוד, אלא מה? יש עוד, תיקח את הסידור של שבת, מה אמרת בשבת? אתה שמת לב איזה שטויות אמרת? אמרת שטויות, אתה יודע? התפללת על בבל, אין בבבל אף יהודי היום. אלא מה? מכאן ראיה שבבל זה סיבול. בבל הפך להיות הסיבול של גלות. אז מתפללים, שתי דברים יש פה, יש שלושה דברים, למעשה יש שלושה דברים. תסתכל טוב, אז תראה, יש כמה דברים של אבסורד, וכולם באים ללמד אותנו, סימבולים. אבסורד ראשון של גשם, ועכשיו תחת האקוויטור, תודה. תחת האקוויטור זה, תודה רבה. ברוך אתה אדוני אלוהים המלך העולם שהכל יהיה בטוב. אמן. שים לב, שם הקיץ, אוסטרליה, דור דרום בגלל של הקיץ, וכולם אומרים השם הרוח מוריד הגשם. אמנם יש מקומות שזה מזיק להם, הגשם הזה אומרים מוריד אתיו, במקום מוריד, לא עושים פשרה. יש מקומות כאלה שאומרים מוריד אתיו, במקום מוריד הגשם. כי מוריד אתיו בדאבד, אם אדם לא שכח להגיד מוריד, משים הרוח, אמר מוריד אתיו זה בועיל. בחוץ לארץ לא אומרים משים הרוח, אז הם מפסידים. אם אדם שכח להגיד משים הרוח, אז הוא צריך לחזור עוד הפעם. אבל בארץ לא, כי אנחנו אומרים מוריד אתה, כמו הספרדים. ברוך אתה, אדוני אלוהינו, מלך העולם שהכל נהיה מברך. אז דבר אחד מעניין, שכל העולם לפי ארץ ישראל, תזכור את ארץ ישראל. והפוך גם כן, תזכור את בבל. אחרת אי אפשר להבין את זה. ולכן ההלכה שלנו, איך הולכת ההלכה שלנו היום? לפי הגמרא בבלי, כדאי לזכור, כי הגלות הראשונה, ככה אני מסביר את זה, כי הגלות הראשונה בעולם הייתה בבל. ובבל זה הסמל של גלות. לכן תלמוד בבלי, זה הלכה. אמנם, יש לנו דבר מאוד מעניין איך שהתורה עוברת. התורה עוברת בהיסטוריה, כל ההיסטוריה יש דף גמרא. תיקח את הגמרא, אז תראה את ההיסטוריה. כל ההיסטוריה. תיקח את הגמרא. מה הדבר הראשון? משנה. איפה חיברו את המשנה? בארץ. איפה הגמרא? בבל. זה גלות ראשונה. איפה הפירושים של הגמרא? רש"י תוספות? ספרד? רומי. לא. לא. הפירושים של ספרד נמצאים רק בסוף. על הדף, מה יש לך? רומי. רש"י ותוספות. מה קורה היום? שוטלשטיין, שטיינזרץ וטילטה. איפה? ארצות הברית. לא, ירושלים. נכון. אתה רואה איך התורה חזרה? נכון. אתה לא רואה איך התורה חזרה? אז הכל סימבולים. גשם, משים הרוח, משה וברי השם, זה ארץ ישראל. אחר כך יש לך בחוץ לארץ, צריך כולם להתפלל לפי בבל. הרמב"ם כבר אומר שזה שיגעון. זה קרייזי, מה פתאום, אין קשר אחד לשני, אבל לא יכלו לשנות את ההלכה. לכאורה למה לעשות הלכה מסודרת? זה אבסורד, אבסורד ממש. אבל אף על פי כן, הקדוש ברוך הוא השאיר את זה ככה, למה? כנראה שנלמד מה זה בבל. עכשיו עוד דבר שנוסף, אני אגיד לך, מה עוד מעניין כאן? למה אנחנו מתחילים להגיד, תן אותם לתור בזיין חשוון, אתה יודע? למה?
למה בזיין חשבון אנחנו נתחיל להגיד תהיה לתלו אותה וברכה? בגלל הרגע? עולה רגלים. פיליגרים, כן, מה זה נגיע להיום? אין. אין. זה לא פעם אבסורד, לא. כמו שאנחנו נותנים ללאו, למה נותנים ללאו בשבעה ימים בזמן הזה? אין בית המקדש, אלא מה? נזכור את בית המקדש. גם פה אני חושב שזה הסיבה. זה ההסבר שלי, כי אני ראיתי בפסקים רוצים לתת הסבר אבסורדי, שהיו עולים לרגל לירושלים, זה לא נכון, פשוט לא נכון. הרומאים לא הרשו להיכנס לירושלים בכלל, אחרי שרומא השתלטה כאן, אסור היה ליהודים להיכנס לירושלים בכלל. אז זה עלייה לרגל. אלא מה? אתה צריך להתפלל שתהיה עלייה לרגל, תרגיש שחסר לך עלייה לרגל. זה הפירוש שלי, ואני חושב שזה נכון. שומע, אורי, איך אני מפרש את זה? אני חושב שזה הפירוש שלי, יאללה, אמיתי. חז"ל השאירו את זה, כדי שתדע, צריך להתפלל. עוד מעט יבוא בית המקדש, זה עיקר... אומנם, כשיבוא בית המקדש, זה יהיה לגמרי אחרת. וניסו עם אוטובוסים ועם האווירון, זה לא ייקח שבועיים, ניסו עד בבל. זה שוב פעם, מה זה שבועיים? בבל. עוד פעם, ירושלים, בבל. לכן קוראים לגמרא שלנו ירושלמי, זה לא נכון, זה לא ראיתי ירושלים בכלל. זה מתחבר בטבריה. אסור היה לידים להיכנס לירושלים בזמנו. אז ירושלים בבל, הגשם, לכן אני אומר, הגשם זה מלמד אותנו גם על... הנה הגשם מלמד אותנו גם על תורה, על בבל, ובחוץ לארץ ישראל, ובכל ארץ העולם, לפי ארץ ישראל. כי הגשם בא דרך ארץ ישראל, והגמרא אומרת, לא, המדרש יותר נכון, אומר שכל הצמחים בעולם, הכוח הרוחני שלהם בא מאיפה? ירושלים. עם ציון בכלל יופי. ולכן שלמה המלך יכול היה לטוע את כל העצים בארץ ישראל. בגלל שהכוח הרוחני של כל העצים. עובדה, יש שתי עובדות מעניינות היום. מאוד מעניינות. הגשם אתה לא רואה שיוצא מירושלים, מארץ ישראל, אבל הפטנטים של מים, כן. כל הפטנטים של העולם, של מים, יש להם קשר לארץ ישראל. ישראל מובילה בפטנטים של מים בכל העולם. זה דבר אחד. דבר שני, אתה רואה בארץ ישראל צומח הרבה מינים, מה שכמעט אין ארץ שצומח כל כך הרבה מינים כמו בארץ ישראל. בארץ ישראל יש כמעט כל האקלימים. נדל כאן. מהצמחים של ארץ הקרה. קרים אפילו, לא לגמרי, אבל סובטרופי, טרופי, כל מיני גודל כאן. אז זה הגשם מלמד אותנו, למדנו פה כמה וכמה דברים. ויש עוד דבר על התפילה. התפילות של הגשם, זה אנחנו עוד נצטרך להתייחס על התפילה של הגשם. דיברנו כבר על הרש"י. רש"י אומר, שאדם הראשון בא ולהתפלל על הגשם, ואז הגשם ירד. בלי זה אין תפילה. אנחנו עוד מעט נדבר על התפילות של הגשם, אבל לפני התפילות של הגשם יש עוד דבר מעניין. להמטיר על ארץ לא איש. יש פסוק באיוב. להמטיר על ארץ לא איש, אומר המדרש. הגשם יורד לפי מספר האנשים. זה לא בדיוק ככה, אבל אתה יכול לראות מקום שיש אנשים, ועצים יש יותר גשם. נהיה פחות עצים מאנשים, יש פחות גשם. אז המדע מסביר את זה שזה מין כמו מגנט כזה, אני לא יודע איך ההסבר של מדעי שזה, אבל ההסבר של ההשגחה הפרטית הוא מדהים פה. שהגשם בא לפי מספר הצורך, מי שצריכים את הגשם יותר. אם צריכים את הגשם יותר, בא יותר גשם. ועכשיו באה התפילה. תפילה ודאי עושה את הכל. אני דיברתי עוד לפני התפילה. לפני התפילה הם אומרים ככה, הסטטיסטיקה מראה שבמקום שיש יותר אנשים ועצים, יש יותר גשם. נהיה פחות אנשים ועצים, גשם מתמעט. עכשיו עוד דבר אחד שכחתי להזכיר, שלארץ ישראל זה גשם. כשהיהודים היו בסיני, היה יותר גשם. כשהיהודים עזבו לסיני, היה פחות גשם. אז עכשיו, הערבים אמרו, שאפילו הדגים ברחו יחד עם היהודים, הדגים בים אל הריש ברחו עם היהודים ביחד.
אבל יש, ארץ ישראל הייתה מדבר. היום אנחנו רואים שיש ברכה בארץ ישראל. היה דבר מאוד מיוחד בשנה שעברה. הגשם החליף את המקום שלו. פה בארץ הגשם תמיד יורד בצפון. הוא עבר לדרום בשנה שעברה. יותר גשם היה בדרום מאשר בצפון. זה לא, זה הפוך מה שתמיד. אז מה זה עשה? שבר את המראות של החמאס, היה מלא מאה עם הגשם, שבר את המראות של החמאס, עוד פעם מנוחה פרטית. זה גשם מלמד אותנו לנסות דברים. אנחנו נצטרך להתמודד עם הנושא של תפילה. הקדוש ברוך הוא אומר, טוב, אני אקרא קצת, שאני, למה אני לא משאיר אתכם במצרים? לכאורה היה צריך לזרוק את המצרים משם ולהשאיר אותנו, את אלה ש... אני אומר, לא, כי במצרים יש נילוס, נילוס לא, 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 זה כמעט קבוע, כמעט לא קורה בצורת במצרים. כשהנילוס לא מפסיק לזרום, זה לא, לא קורה. נילוס נוסע כאלו, אז לא מתפללים על הגשם. בארץ ישראל, אתה רואה את הקדוש ברוך הוא, אתה רואה את השגיחה הפרטית של הגשם. כדאי, אומר, אשר כתוב כבר, כי לא ארץ ישראל אשר תשתה למטר השמיים תשתה מים. אתה צריך להתפלל כל הזמן לקדוש ברוך הוא כדי שירד גשם, ואז אתה מרגיש שעצר את השמיים ולא יהיה מטר. יש היום נושא לא פשוט. היום יש התפלת מים, אתה יודע מה זה התפלת מים? לעשות את המים מתוקים מים. ישראל זה ככה, חלק גדול של המים שלנו היום זה מים. מים. ישראל גם בזה מובילה, בהתפלת מים. המים שלנו היום זה חלק, זה לא, לא, לא מים טבעיים, לא מגשם. אז צריכים להבין, זה לא פשוט, יש מזה חסרון. במים יש, של הגשם יש חומרים, כל מיני כימיקלים גם כן. מה שאין במים של ים, מים של ים זה נטו, נקי. זה לא טוב, חסר את זה חומרים. מערבבים את זה עם המאי גשם גם כן, אבל זה לא, לא פשוט כל כך. אני לא יודע אם זה... טוב, מצד אחד זה ברכה, שאתה... יש לך גאה מים כמה שאתה צריך. מצד שני, חסר לנו את המאי גשם. היום הכנרת עלתה כבר בסנטימטר, זאת אומרת שהיה ברכה, התחילה ברכה, כי זה בצפון. היום? היום, על הביתון של היום היה סנטימטר. סנטימטר זה הרבה מים. סנטימטר בכנרת. אנחנו, אני אומר ככה, אנחנו לא חקלאים, אז הגשם לא אכפת לנו כל כך, לפעמים אנחנו לא רוצים את הגשם כי זה מפריע לנו. אבל אז הקדוש ברוך הוא מזכיר לנו, כנרת עלתה, כנרת ידה ברדיו, כל פעם מזכירים לך, רדיו עלתה סנטימטר, ידה סנטימטר, מזכירים לנו כל הזמן שעדיין צריך להתפלל על הגשם. אז בואו קצת נראה על הגשם, עוד קצת. זה מה ש... בעולם החדש, מה שהזכרתי לכם היום זה הכל לפי המשמעות שצריך להסביר לפי השפה של ימינו. מה שדיברתי היום על הגשם זה השפה של ימינו. בגמרא יש מילים אחרות על, על חשיבות הגשם. בואו ננסה להבין עכשיו איך הם ראו אותה, באיזה עיניים הם מסתכלו על הגשם. אני הסברתי לכם, בעיניים של היום אפשר להסתכל על הגשם, בארץ ישראל, בבל. במקדש, הסטופר של הקדוש ברוך הוא, הפטנטים של ישראל, של מים וגם הפירות וירקות, אם אתה יצא, שישראל היום היא מובילה בפטנטים של חקלאות. הכל זה, זה קשור לגשם. גשם נותן את הברכה. וגם ראינו את ה... חז"ל אומרים שגשם מפסיק מלחמות. הגשם של שנה שעברה שבר את המנהרות של החמאס. זה הכל שפה של ימינו. עכשיו בואו נקרא קצת את השפה של חז"ל על הגשם. ליביך טען, אבל אמרו לי שהוא טועה. היה חימאי גדול, ליביך. ליביך, חימאי היה. שמדען, סיינטיסט, ליביך. הוא טען
שהמים היחידים שטוב לחקלאות זה הגשם. כל מים שאתה שופך באדמה לוקח גם חומרים טובים. הוא מביא מים, אבל לוקח איתו, אומר, חוץ מהגשם. והגשם משאיר את מה שצריך לאדמה, הוא לא לוקח איתו. כך ככה הוא כותב. אני אומרים היום שזה לא מדויק, אבל כך הוא כתב. בטח היה איזה משהו שלו, אני לא חושב שהוא טעה לגמרי, קשה לי. אבל חונון, רבי יצחק אלחונון, השתמש ברעיון הזה להסביר מה זה מקווה. הוא אומר, אתה רואה שיש מים ויש מים. והמי גשם פתאום אומר, השגחה פרטית של הקדוש ברוך הוא, שהמי גשם, כמו שכתוב, זה כתוב בישעיהו למעשה, כי כאשר ירד הגשם והשלג מן השמיים, ושם לא ישוב כי משקע ורובע את הארץ ונתן עצב וזרע לזורע. אז לכן, יש כאן נקודה מאוד מעניינת. אם ליבך צודק, זה ממש פנטסטי. אם ליבך לא צודק, אז כנראה צריך ללמוד מה היה הטעות שלו. ליבך טען שכל המים בעולם גם טוב וגם רע. הגשם הוא כולו טוב. אם הוא לא יותר מדי סוחב את האדמה איתו, כשיש שיטפון פלאות, אז זה לא, אני לא מדבר על שיטפון. אני מדבר גשם, הוא אומר, כשנכנס לאדמה זה המים הכי טובים. הוא משאיר במקום את מה שצריך, ולא לוקח את מה שצריך. ומים אחרים, אתה לוקח עטופי שלו יותר, אז לוקח את החומרים. אולי הוא מתכוון שמים מותפלים, אולי באמת הוא צודק. מים שבלי כימיקלים, אז אולי לוקח טוב. שמאלים, כימיקלים שהאדמה צריכה. אולי הוא מתכוון למים מותפלים. לא הוא אמר כל המים בעולם, לא שווה כמו הגשם. אולי באמת הוא צודק בדבר אחד, צריך לעשות ניסיון טסט. במים של מותפלים, שאין שום כימיקלים בפנים, מים שבאו מהים, שהוציאו את כל הכימיקלים, אולי זה באמת מקלקל את האדמה יותר מאשר מים אחרים, או והגשם שבא ממלא כימיקלים, מהאוויר, זה יש הבדל עצום לטובה. יכול להיות שזה אולי יהיה צודק בעניין הזה. טוב, עכשיו בוא נראה בעיניים של חז"ל קצת נקרא מהמקורות, מה חז"ל אמרו על הגשם. אנחנו קוראים לזה גבורות גשמים. למה? על מה כתוב ככה, הזכרת הגשמים נקרא בשם גבורות גשמים. צריך להבין למה קוראים לזה גבורות גשמים. מה זה גבורה? אומרים חז"ל, שנאמר עושה גדולות ואין חקר, וכתוב ונותן מטר על פני הארץ, הקדוש ברוך הוא נותן את הגשם על הארץ. אחד מגבורותיו של הקדוש ברוך הוא, שזה כל העולם ניזון על ידי הגשמים, בא ללמד אותנו כמה גדול כוח הגשמים כדי לשבח את הקדוש ברוך הוא. לפיכך, כבר הוא בתחיית המתים שכל יום הגשמים בתחיית המתים, כיוון שהגשם מחיה את האדמה, זה כמו תחיית המתים. הזרעים מחכים באדמה עד שיורד הגשם הראשון ואז מתחיל לצמוח, לגבות את המתים. רק פתאום באדמה יוצא כל מיני צמחים. ואולי, זאת אומרת, זה מסתכל, מראה לך בעיניים כי הזרעים זה סיץ, הם כמו מתים. אתה לא רואה כלום שם בזרעים, זה אחד מהדברים הנפלאים שזרע מתחיל לצמוח. הפסוק מדבר על זה וקראנו בשבת. מזריע זרע עץ פרי אשר זרעו בו למינהו. הזרע זה דבר גדול מאוד. זה נס. אם אדם מסתכל קצת, יש שם קצת חוכמה, יש שם סטראץ' קצת, ופתאום מקור צומח. לכן אני לא יודעת את האמת. כבר יש דוגמה אחרת גם כן, אולי נשווה גם את הדוגמה השנייה. בספר המשניות, תפארת ישראל, פירוש של המשניות, יש לו דרשה שלמה על תחיית המתים. אז הוא אומר ככה, אם מישהו בא לאירופה, אני באתי פעם ראשונה לאירופה בחורף, מה ראיתי? הכל מת. שום ירוק לא ראית על העצים, הכל העצים מתו. הוא אומר, כי אדם חושב שכולם מתו, כל העצים מתו. הוא בא באביב, בספרינג, הוא רואה שהכל צומח. אז הוא אומר, ככה זה בית הקברות זה כמו העצים של אירופה, ופתאום יצאו משם אנשים חיים. אותו דבר גם הגשם עושה, הגשם מצמיח את האדמה ואז סוגר. האמת היא שאנחנו אומרים, כדאי שנשים לב, ותן טל ומטר לברכה.
למה? מה, איך במדבר צווי הדברים? דו, מהטל. גם הטל בלילה במדבר, באוויר יש רטיב לחות. זה נהפך להיות מים, ומזה צומח, צמחי המדבר צומחים או מהגשם שיורד שם בקצת בחורף, טיפת גשם יורד בחורף, או מהטל. לכן אנחנו נותן טל ומטל לברכה. אנחנו מקשרים גם את הטל לרגל הגשם. ולכן תחיית המתים נקרא טל תחייה. טל, דו. הטל תחייה. הטל גם כן מחיה את הצמחים. צמחי המדבר צומחים בגלל הטל. קוראים לזה גבורותיו של הקדוש ברוך הוא. לפי מה שאמרנו, זה קצת יותר מובן. ושם הוא אומר כך, כשם שתחיית המתים חיים לעולם, כך ירידת הגשמים חיים לעולם, כי זה מצמיח את כל הזרעים של היקב. הגשם מפתח ומרחיב את היישוב בעולם. אמרו חז"ל, גדול יום הגשמים כיום שנבראו בשמיים וארץ. למה? פתאום אתה רואה את התחדשות, שכל התחדשות מלמד אותך לראות את הקדוש ברוך הוא. איך אומר רבנו יונה? למה אתה אומר בקידוש הבנה שאילו זכו ישראל להגביל פני אביב בשמיים לים? איפה אתה הולך לראות את הקדוש ברוך הוא? כשאתה יוצא החוצה ומתפלל לקדוש ברוך הוא על האלמנה, אתה רואה את הקדוש ברוך הוא. איך אתה רואה את הקדוש ברוך הוא? אתה רואה את הטבע. אומר ברוך הממיר ומים השמש, השמש יותר חשובה מהירח. זה לא, זה רוטייד, יש רוטייד. השמש אותו דבר כל יום. הירח מתחדש כל חודש. אז זה עושה לך השפעה להסתכל ולחשוב. אותו דבר, צמיחה חדשה של הטבע, מעורר אותך לחשוב על מורה הטבע. כל חידוש מעורר את האדם לחשוב. לכן בספרינג אדם אוהב לצאת החוצה לראות, הטבע מתחדש, אז זה עושה רושם על האדם. רושם. לכן זה מזכיר לבן אדם את בריאת העולם, כמו שההתחדשות של הירח מזכיר מי ברא את זה. לכן הנביא אומר, שאו מרום עיניכם, תסתכלו לשמיים ותראו מי ברא אליהם. אתה הולך להסתכל על הכוכבים והשמש של כל המערכת, אז אתה רואה שיש כאן מישהו שתכנן את הכל. אז לכן, אם יש חידוש, שמים לב. הצמיחה של הגשם שמצמיח את את הטבע, אז אתה רואה את הקדוש ברוך הוא עוד פעם, נותן לך מחשבה לחשוב מי ברא את כל זה. כמו שהירח מעורר את האדם לחשוב, ככה הצמיחה המחודשת של הגשם, כתוב ככה: הרעיפו שמיים ממעל ושחקים מזנו צדק, תפתח ארץ ויפרייש. הגשם בא והאדמה פתאום נפתחת ומצמיחה. אז זה כמו שהירח מעורר את האדם למחשבה, אז ככה הצמיחה המחודשת של הטבע רואה את אדם להסתכל. בשביל זה יש צמחים חדשים בגשם. פה יש צמח שקוראים לו בר יורד. הצמח הראשון שבא לגשם, לפי הגשם הראשון שיוצא מהאדמה. ואז יש צמח מיוחד. בטבע, במקומות הטבעיים, יש צמח שקוראים לו בר יורד. בר יורד? יורד לגשם הראשון. קוראים לו לפי השם הגשם הראשון. או שסתוונית קוראים לו גם, כי סתיו זה אוטם. סתיו זה אוטם, סתוונית. שם צמח? צמח, סתוונית. סתיו זה אוטם, סתוונית זה שם הפרח. על שם הסתיו אוטם, שזה מבשר את האוטם. יותר יפה השם בר יורה, הגשם. הגשם הראשון מצמיח אותו, אז הוא צומח וזה יפה יותר. נגיד לה. שם כתוב, עוד נקרא את הפסוק, הרעיפו שמיים ממעל, הרעיפו, זאת אומרת, תטפטפו שמיים ממעל, ושחקים יזלו צדק, וצדק, הגשם בא בצדק, תפתח ארץ ויפרו ישע, וצדקה תצמיח, אני השם בועטיו. בועטיו לא נאמר, אלא בועטיו. מה זה בועטיו? לא נאמר משמע לשמיים, אלא לך לגשם. שמע מינה. שהקדוש ברוך הוא משתבר בגשם. לפי מה שהסברנו, אפשר להבין טוב וקצת יותר טוב למה הגשם כל כך חשוב.
גשם מורה אותם למחשבה, להודות, יש ברכה מיוחדת, אני לא יודע אם צריך כבר להגיד אותה, בגלל שפה ביישוב קשה לי לדעת איך לברך אותה. היינו כן צריכים לברך, כי כנרת עלתה בסנטימטר, בוודאי שהיה גשם גדול, אני צריך לחשוב על זה, אולי אני אסבר יותר, כי אני אגיד לכם את הנושא של ההלכה, אולי היינו צריכים לברך היום. אמנם לא היה בצורת, אבל זו שאלה על הגשם הראשון בארץ ישראל, לברכים או לא. אני אקריא לכם את ההלכה, עכשיו ככה. ברכה לגשם, יש ברכה מאוד, תודה לקדוש ברוך הוא, לפחות אנחנו נגיד את זה עכשיו, את הברכה. קרה סיפור נורא, לפני 15 שנה, 16 שנה. היה חסר גשם. אוטובוס נסע בשבת עם מטיילים, הם התפללו על הגשם. ירד גשם, האוטובוס החליק ומתו 15 איש. נפל אותו. זה היה חוצפה, לבקש גשם כשאתה מתפלל שבת. אני חושב שזה מדהים. אני הרגשתי שזה קרה, שזה חוצפה. כשברוך הוא אומר, אתה מתפלל על הגשם באוטובוס שאתה נוסע בשבת לטיול, האוטובוס החליק, ונהרגו 15 איש. וכמה נפצעו, ודאי שכולם נפצעו. עכשיו ככה. חז"ל תקנו ברכת הודיה על ירידת הגשם, במקרה והיו בצער על חסרון הגשמים, או במקומות שהקיץ יובש גדול כאשר יורד הגשם ראשון, לפי כמה דעות צריך לברך את הברכות האמורות. לכן הגר במצרים, ורואה את הנילוס שעולה בקיץ, בתמוז הנילוס עולה בהמשך, כשמצטברים בסודן המים, הגשם בסודן, והרבה גשם, אז הנילוס עולה בקיץ תמיד. מחוץ לארץ, כשהגשמים תדירים לא מברכים. עכשיו השאלה שלנו באמת, מה לעשות? כי כאן לא היה בעיה של גשם, פתאום בא גשם, ברוך השם. היום לפחות תודה אנחנו צריכים להגיד את זה. הברכה, אני אגיד לכם מה הברכה. הוא אומר ככה, מודים אנחנו לך השם אלוקינו ואלוקי אבותינו על כל טיפה וטיפה שהורדת לנו, ואילו פינו מלא שירק הים, שנינו כרינה כבנור גלם, עד הם יודו ויורכו, ומה שאומרים בנשמת, וחותם ברוך אתה השם, כן, רוב ההודעות. עכשיו, לנו היינו צריכים לברך לך שחיינו. או לא, שחיינו זה ככה, מי שיש לו שדה שצריך לגשם, צריך לברך שחיינו. מי שיש לו שדה בשותפות, לברך אותו ומתי. עכשיו ככה, ראיית הגשם, דווקא שרואה את הגשם, אם הוא שומע, אין לברך. אז יש שאומרים לברך שכן. ברכת מודים רק אם רואים את הגשם. אז שומע כל אותו יום ששמיע. עכשיו בואו נראה מה כזה זה. מה זה בצער על הגשמים? אם הגשם מתאחר מלרדת עד אחר י"ז בחשוון. בארץ ישראל, דעת הפרי מגדים, שאם השנים כתיקונם אינם מברך אחרים, לכן אומרים לברך בנו השם מלכות פעם ראשונה שירדו. בואו נגיד את הסידור. אני מדבר בלי תווי סידור, נגיד את זה, ואת הנשמת. נגיד, התחלנו, תווי סידור, נגיד את זה. נשמת, מה שאתה יודע?
הכל והוציא אותך גם. תשמע, אני אומר את הברכה עכשיו, בלי שם מלכות. מועדים אנחנו לכל אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו, על כל טיפו וטיפו שהורדת לנו, ואילו פינו מלא שיר כיום, ושנינו רינה כמון גלב, ספסותינו שבח כמחבר רקיע, ועינינו מאירות כשמש ולרעיה, וידינו פרוסות כנשרי שמיים, ורגלינו קלוס כאלוס. אין אנחנו מספיקים לועדת לכל אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו, ולבורך שמחו על אחז מאלף אלפי אלופים, ואירו בערבו וספרים לטויבוס, שעשית ומתנו עמנו במצרים גלתונו, עד אלוהי אלה בסבות ופדיסונו, ברוב זלתונו, בסוף החלפתונו, בחרב יצרתונו, מדבר מנתתונו, מחלים רעים ונבונים ונבונו, רעים ורעיונים דלתונו, עד אנו עזרונו רחמכו, ולא יעזרונו חסדך, ואל תתשיינו עד אלוהי אלה נצח, על פי הנבורים שפילגת בונו, ורוח השמה שפחת בפינו, לא שנשמת בפינו, אין הם, יוידו וברוך את שמחו מלכינו. ברוך אתו השם, כן רוב ההודעות. טוב, בגלל הגשם שירד אתמול, כי אז כנרת עלה כמה סנטימטר. חשוב לא להגיד תודה, תודה לכל. אנחנו, קשה לנו להגיד את זה כי אנחנו בכפר, בעיר, אנחנו בעיר, לא בכפר. אנחנו בעיר, לא צריכים את הגשם כל כך. אבל זה לא נכון. הגשם עושה גם אוויר תנקי. לא רק לאדמה, זה חשוב גם לבריאות. הוא מוריד את הלכלוך שבאוויר. היום בעולם המודרני הגשם מאוד נחוץ. זה שהאוויר מלא לכלוך של עשן, סמוק של התעשייה. לא, הרפיח, יש איזה שם מיוחד בעברית, קוראים לזה הרפיח, אני לא יודע איך שפקתי על זה באנגלית. לא רק סמוק, זה העשן של התעשייה, dirty smoke, יש לזה שם מיוחד. בעברית זה קוראים לזה הרפיח. לא, זה לא סמוג. לא רק סמוג, בעברית יש לזה שני מילים ביחד. זה הרפיח, בעברית קוראים לזה הרפיח. עין ריש פי עברית. ערפל ופיח, פיח זה... זה בלק סמוק, פיח זה הרפיח, הרפיח. א'? לא, עין ריש פי יו"ד חי"ת, הרפיח. ככה כתוב סמוק. מה? סמוק. רק סמוק, הוא קורא לזה. אז בעברית יש איזה שם. כי זה פוג, זה משהו אחר. סמוק זה רכבים, נכון, יחס, לא, בעברית יש שני הדברים ביחד. הרפיח, הרפיח, רגע, הרפיח, כן, הרפיח, כן. אורתופק שם. הרפיח, שמע. אז עכשיו נקרא קצת עוד יותר טיפה. אמנם את התמצית כבר, את עיקר הדברים אמרנו על הגשם. כל מה שרציתי להגיד על הגשם זה עיקר. עכשיו זה כבר פרטים קטנים יותר. איך התפילות מועילות, דוגמאות כמה, כל מיני סיפורים על שהגשם, שהתפילות עזרו לזה. זה מה שנשאר לנו. אני חושב שכל הדברים האחרים כבר, מה שרציתי להגיד, אמרתי לכם, אבל את התפילות, סיפורים של גשם, איפה התפילות הזו. זה אנחנו צריכים לדבר על התפילות. אבל עכשיו בואו נראה קצת מה שכתוב. הגשמים, זה מה שרציתי להגיד גם כן, משיב הרוח ומוריד הגשם, את הגשמיות. על ידי אמונה אנחנו מתחזקים בקשר רוחני עם הקדוש ברוך הוא. הגשמים אינם רק לצורך בניינו הגשמי של העולם, אלא הם גם משמשים
לחינוכו הרוחני של האדם, לפי חרמנו חרבותינו, גדול יום הגשמים כיום שניתנה בו תורה, שנאמר ירוך כמטר לקחי. אין לקח אל התורה, שנאמר כלקח טוב תורתי תעזור. רב אמר יותר מיום שניתנה בו תורה, שנאמר ירוך כמטר לקחי. מי ניתנה במי? הווה אומר קטן ניתנה בגדול. ונראה לפרש שהטובה הרוחנית היא שכשם שהתורה מחנכת את האדם, ככה גשם מחנך לראות את מעשה השם, כן זה כתב בדרת אליהו. אני אסביר מה שגורמי לכותב על זה. למה גבורת גשמים שקולה כתחיית המתים? אומר משום שהגשמים אינם על פי הטבע כלל, כי כל הדברים שבעולם יש סדר, חוק. הגשם אין חוק. גשם פעמים בא, פעמים לא בא. עצר את השמיים ולא יהיה מטר. אתה רואה את הקדוש ברוך הוא, אתה תלוי בקדוש ברוך הוא. הגשמים אינם על פי הטבע כאן, אין סדר קבוע. כי כל הדברים שבעולם אומרים על פי הטבע, זריחת השמש, שקיעה, על הגשמים מודים שאינם על פי הטבע כלל. למה? אנחנו רואים לפעמים לא יורד כלל, לפעמים יורד יד בכל יום. לכן נקראת גבורות גשמים, שבזה ניכר גבורת השם יותר מכל הדברים. לכן היא שקולה כתחיית המתים, כי גם תחיית המתים מראים הכל שהיא אינה על פי הטבע, שעל פי הטבע לא ייתכן שהיא אדם הנרקב, זה לא עבר לא עולה. זאת אומרת, כיוון שהגשם זה לא לפי חוקי הטבע, לכן אנחנו רואים את הקדוש ברוך הוא יותר. כתוב בתורה, והיה אם שמע תשמעו מצוותי אשר אני מצווה אתכם היום לאהבה, לעובדו בכל לבבכם ובכל נפשכם, ונתתם תעזרכם בעיתו, יורים ומקוש. ישמרו לכם, כן, יותר לבכם, ושרתם ועודתם, מלאים אחרים, ושרתם להם, שחרף השם בכם, ועשרת השמיים, ולא יהיה מטר. וכתוב עוד הפעם, אם חוגותיי תלכו, ומצוותיי תשמרו ועשיתם אותם, ונתתי גשמכם בעיתם. אם לא תשמעו לי, לא תעשו את כל המצוות האלה, נתתי גשמכם כברזל, אז לא צריכים כנחושה שלא. לכן הגשם נקרא, יש יום דין מיוחד על הגשם. כתוב, על ירדת הגשמים כתוב, גדול יום הגשמים כמו יום הדין. כי מה הכוונה? כי לקדוש ברוך הוא דן באותו זמן, אם לתת לנו גשם או לא, אם אנחנו רואים לגשם או לא. למה זה לא על פי חוקי טבע? הגשם לא בא מתי שאנחנו, חוקי טבע זה אתה יכול לעשות חשבון מתי יבוא גשם, אתה לא יכול לעשות חשבון בשום אופן, מתי ירד גשם, מתי לא. אתה יודע, רק היום יודעים אולי על שבוע, בגלל שרואים, לפי הלוויין אתה יכול לראות שבוע שבאים עלינו, אבל לא יותר. רק זה. אתה לא יכול... עכשיו שרק ירידת אדמה, אם שאף אחד לא יודע מתי זה יהיה או לא יהיה, אבל גשם... אתה יכול רק להגיד על יום יומיים, המקסימום שבוע. המגמה זה לא תמיד נכון. מה פירוש לא על פי טבע? מה הכוונה חוקי טבע? יש חוקים לטבע. המים ב-4 מעלות צלזיוס קפה. המים ב-100 צלזיוס רותח. זה חוקי טבע. אתה יודע, אי אפשר לשנות אותם. יש מים שעולים מהקיינוס, נגיד, מים עולים לשם. לא, זה לא תמיד בא עם הגשם. הם עולים ולא יורדים. ירידת הגשם, אין לה חוק. אתה לא יכול להגיד מתי יורד גשם. איך אומרים כל איזה אומרים? היום יהיה גשם בצפון הארץ. זה היום, ליום אחד, אתה לא, אבל אתה לא יכול להגיד מה יהיה השבוע. זה לא לפי חוק, אתה לא יכול לעשות... על כל מיני דברים אתה יכול לתת, לא סטטיסטיקה, יותר מסטטיסטיקה, אתה יכול לכתוב מה יהיה. אם תשים את המים ב-100% חום, זה יהיה רותח. תשים אותו ב-0 מעלות, זה יהיה קרח. יש חוקים שזה לא משתנה. פה בגשם מתי זה ירד, אין לך שום חוק. אתה לא יכול לעשות אור פלוס בי שזה ככה יהיה, אתה לא יכול. לכל דבר אתה יכול לתת חוק. חוקים. פה אי אפשר לתת חוק, מתי ירד הגשם. עוד אומרת הגמרא, אין הגשמים יורדים אלא כן חלו אמונתם של ישראל. אין הגשמים נעצרים, אלא אם יש שם דרך הטעים. אז זו שמחה גדולה שבדיוק ירד הגשם עכשיו. כבר בכנרת עלה באחוז אחד. רגע, במעלה אחת, סנטימטר אחד זה עלה. לא אחוז אחד, אלא סנטימטר אחד עלה הגשם. זה ברכה גדולה, זו תודה גדולה לקדוש ברוך הוא.
הגמרא אומרת כל מיני חטאים שמפריעים לגשם. אם ברוך השם שכעת קיבלנו את הגשם, אז סימן שכנראה בראש השנה ביום כיפור רב ישראל יותר התפלל כנראה השנה. אולי זה ראייה שבשנה הזאת היה יותר מתפללים. יותר ויותר מתפללים בקיבוצים החילונים עכשיו, בשנים האלה. אולי בזכות זה ירד הגשם כבר עכשיו.